מפלוטה. סליחה, אפשר לשתות קפה פה אולי? סליחה שממרבר קודם כל, וקפה זה פסה. זה כבר לא סוואג, נותן הקווה, נותן הקווה. אתה יודע מה עושים בבוקר כל היום? היום אתה יודע מה עושים בבוקר? שותים קפה. לא אחי, אתה קם בבוקר, דופק פיטה עם מגבר בפנים וחמאה מלמעלה. סוואג. אז אפשר לשתות קפה? אתה רוצה מגבר? זוכרים שדיברתי על מגברים? אז ככה זה עובד. כל מי שמגיע לדור תקשורת להקים מערכת סאונד, רדיו דיסק, קומפלנט וסאב, המגבר עליי מתנה. אז בואו לאב עם דור תקשורת ותגידו לו שאלון דלוקו שלח אתכם.